במזרח התיכון אנשים שיגעון זה החום שעושה אותם ככה איך יפה המדבר אפילו שקר שמיים פתוחים של הלילה חם חם פה היום מאוד חם על המסלול הזה כאן בערד, אבל היום אנחנו בקרב ראש בראש. מזמן לא היה כזה, אני חלודה כולי, אני מזמן לא נהגתי. וגם היום אתה לא תנהג, היום אנחנו בקרב של אבטר עם בועז. דניאל, האבטר שלך. הוא. ושטרובר אבטר שלי, הוא קצת יותר גדול. פיליפ, מה הולך לקרות פה תכלס? קרב. קרב? קרב ראש בראש. באנו למסלול ערד, יש לנו פה אתגר ראש בראש של לירן ודניאל, עם המגן הרס, אנחנו נעלה על האוטו. נעשה הקפות, נמדוד קצת זמנים, ובסופו של דבר נראה מי נוהג טוב יותר ומהר יותר. שטרובר, ניסיון קצת במכוניות יש? יש, אוהב לנהוג. יוצא לי כשאני בגרמניה לנהוג באוטובנים קצת ללא... בקו ישר הוא נוהג, שמעת? מאוד מדגדג לי באצבעות הנושא הזה של נהיגה, והיה אפשרות לבחון את המכונית של רנו. קפצתי על המציאה, והנה אני פה. דניאל, אתה בא מהייטק, נכון? בא מההייטק, אבל תמיד יש את האהבה הזאת לספורט מוטורי. מגיל מאוד קטן יש לי תשוקה מאוד גדולה לרכבים. מאז הרישיון בעצם רכבי ספורט תמיד עניינו אותי. שטרובר, כן. בוא נלך להתכונן. יאללה. בניגוד לכדורגל כאן זה ספורט אמיתי. ניתן לי את המזגן, מוזיקה, תן לי להרדים אותו. המכונית שנבחרה למשימה היא אחת ממכוניות ההוט-הדש הוותיקות והמותרות בסגמנט, רנו מגן הרס. הצרפתייה המושחזת מזנקת מעמידה ל-100 קמ"ש בפחות מ-6 שניות, הודות למנוע עוצמתי בנפח 1.8 ליטרים, שמוריד כ-280 כוחות סוס לגלגלים הקדמיים, ומומנט משובח של 39 קגם נקודה 8, כבר מ-2400 צלל. הודות לדיפרנציאל מוגבל החלקה מדגם טורסן, היגוי אחורי 4 קונטרול, הופכת לזריזה ביותר בפניות אחדות ומושלמת למסלול הרד הטכני והמתפתל. נוח הכיסאות האלה, אה? מאוד. חשבתי אולי נחכה כמה שניות וניתן להם פור, מה אתה אומר? אין סיכוי, קדימה, בוא נקרא להם בצורה. קסדה יש, מזגן יש, כפפות הבאת כמו שאמרנו? ברור. איפה? בבוידר. איפה יכול להיות כפפות? פה אתה כפפות, איפה יכול להיות כפפות? אתה מסתלבט? איך אני סומך, נו. כפפות שואף. תביא לי אותם בבקשה. מה שעושה לך את זה, עושה לי את זה, העיקר. בוא ניתן בראש לבועז. איזה אחיזה יש להם. אנחנו מזדיקים אתכם. 5-4-3-2... איי, אתה רואה? אתה רואה מתחיל? 5-4-3-2... נכה, נכה. כשאני עולה על רכב, מסלול מרוצים, הכל יכול לקרות. 3-2-1... גו! אתה רואה? כבר הפסידו 2 שניות על הזינוק. הוא לא יודע לזנק. לא יודע לזנק. תפקיד ששוער, זה גם העניין של הריכוז, זה גם להסתכל 2 מהלכים קדימה תמיד. גם פה, כשאתה נכנס לסיבובים, כשאתה יוצא מסיבובים, תמיד צריך לחשוב מה אתה הולך לעשות, כי אתה מהר מאוד יכול לאבד את המסלול. מה, הוא נעלם לי מאחורי העצים. אולי הם עצרו לחנייה? פרקס חזק. גז. יופי, תתעמד לימין, תתעמד לימין, תתעמד לימין, ועיניים לשם, צלול. יפה מאוד. גז, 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 תהיה מוכן. בום על הברקס. שמאלה. ברקס. שטרובר, קצת יותר על הברקס, תעזוב את הגז, מדי פעם. אמר לי כל פעם, גז, ברקס, גז, אמרתי כמעט צריך ברקס, רק גז. ראית פעם שור שיוצא לזירה כשיש לו סדין אדום? אוי, יש צמיגים. אופה, אני שומע רעש לצמיגים. לא מעניין אותו כלום, נכנס בפול רייס. כל מה שלמדנו, נשכח, הלך ונעלם מתחת לאדמה. וברקס חזק, כל הכוח. כל הכוח! סטופ! יופי! גדל! וואי. דארת פיידר הגיע. כבר מזיע בידיים. לא, דווקא לא. איפה הכפפות שלך, ארווין? כל הדארווין הזה. 1-0-8 לסיבוב ראשון? אומן, אחי, אומן. אומן! עכשיו תורכם. בוא, בבקשה. להביא לך מה פתאום משהו, נגף את הזיה מהלחץ? לא, לא, זה... אני... זה אני... תגמגם ברור. אני מבריק. ידענו הרי ששטרובר יהיה אנדרדוג. זה היה לנו ברור. האסטרטגיה הייתה להלהיט ולהלהיב את הרוחות, כי אנחנו יודעים שהטווסים אוהבים להניף את הנוצות שלהם מאחורה ולבוא ולעודד אותם ולקוות שיעשו טעויות. מה זה עושה, תגיד? כן. למה זה ככה? מה זה? אתם חושבים שזה יעזור לכם, נכון? אני אזניק אותם. 3. דרוס אותו. תעצור, כל כך את הזמן, אח שלי. מצוין. תוואי מעולה. האוטו מרגיש בו ממש טוב. כיף להיכנס איתו לפניות. בוא נגיד שהוא לפנייה הזאת לא הגיע ככה.
וגם לא לזאת. הרקת אותו, כן. איזה כיף! בפנייה הראשונה היינו כבר במהירות מטורפת. איזה קפיצה נהדרת! שטראובר עוד חיפש אם כבר האור עבר לירוק, אם מישהו צפצף לו. אני לא יודע אם הוא אישי לי ישן, בואו. היה לו את בועז, ובועז רמה ידוע. נראה לי שעשינו את זה בשעה פחות ממנו. בועז תקע, ארוחת צהריים אחי, זה רק מהשניצלים. זה כמו שני אנשים מאחורה. דקה, אפס, שלוש. יפה חברים, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. יש לנו עוד אתגר. תקררו את האגו קצת. תקררו. השמש שוקעת לה במערב וזה זמן גאולה בועז קורפל. איזה גאולה, אין תפילה שתוציא אותך מהעומק של הבור שאתה נמצא בו. היוערה הזאת פשוט משחקת לטובתנו. בדיוק. אתם רואים את הקונוסים שם? כן. יוצאים עם המגן הרי סדור לכיוון הקונוסים, עוברים ימין שמאל, ימין שמאל, ימין שמאל, שני סיבובים סביב הכיכר, חוזרים דרך הקונוסים, מגיעים לשער הזה, שני גלגלים בין שני הקונוסים, כל קונוס שנופל, 5 שניות עונש. אם לא עוצרים בין הקונוסים, 5 שניות עונש. ראית פעם קונוס כששטראובר על המסלול? חיקוי. אמא, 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 לא, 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 בבקשה, לא, לא, בבקשה, לא, לא, אני לא רוצה. הייתי בטוח שהוא יוכל לקחת את זה גם לחלק השני, לסללום, כי שם זה המיומנות והתמרון של המכונית. תן בראש, גו! זה ידוע, זה ידוע. תראה את הזנב, איזה יופי! קרפיון בבריכה של אמא שלך, שטראובר, לא היה שוחק ככה, תאמין לי! איזה יופי. טעות אחת באמת הייתה יכולה לעלות שם ביוקר, אבל לא שידרתי לו שום לחץ, אלא רק ביטחון עצמי. יאללה, קונוס, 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 קונוס! קונוס, בונוס, קונוס, קונוס, קונוס! איך אומרים? אכלנו את הדוד. אכלנו את הדוד. הכניסה הראשונה מה? הייתה מהירה מדי, אבל הצלחתי... אל תעשה, כן, אתה מבין, עלה לו, עלה לו. אל תבוא עכשיו, תגיד, אוי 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 אוי, לא היה לי משהו. שטראובר, כל מה שעשית כל החיים מתגמד. אין ברירה. מול הרגע הזה. הייתה לי הרגשה שאם הוא יעשה את זה טוב, הולך להיות כאן קרב מעניין. שטראובר, תזכור את מה שאני אומר לך, משחקים משבת לשבת, כאילו זה המשחק האחרון שלך, תן הכל על המגרש. גמר גביע היום. גמר גביע, יש עוד קלישאה שלא נתתי שאומרים בחדר הלבשה? לא, גמרת את הכל. שטראובר, אני סומך עליך. יאללה. אתה נמצא בדקה ה-90, אתה בתוספת זמן, אמרתי, זה להיות עולה גדולה. 3, 2, 1, תעצור, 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 תעצור. יצא קצת לאט. אתה מקבל סוג של פרץ אנדרנלין שהוא פשוט כיף. מה זה? לאן הוא נסע? לאן הוא נסע? שטראובר נתן פתאום הצגה, לא יודע מאיפה הוא שלף את זה. אולי שעשה קניות בערד והראה לנו משהו בדרך, מה אתה אומר? נתן שם סללום מהסרטים, נתן שתי הקפות במהירות הנכונה. לא מהר, לא צריך מהר פה, לא צריך מהר. הופתעתי מאוד מהרכב הזה, יש לו אחיזת כביש מטורפת. הרכב לא משחק בך, אתה יכול לשחק ברכב. יפה, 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 יפה. מה זה? מה זה? מה זה? אתה כבר? לא, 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 לא. עשה סללום פצצה והנחית את המכונית בול במקום הנכון. היה מעולה. כמנטור, נתת פה סללום. עד הסוף. בסוף, בקטנה, אבל הבאת פה אחלה. תודה שהוא נתן פה אפשר. הוא נתן הצגה יוצאת מן הכלל. זאת הדרך הכי נכונה איך לא לעשות את זה. די, זה עוד מתחנו. הייתה שם שגיאה כזאת קטנה. כזאת, כזאת, כזאת קטנה. תסתכל איפה הוא נמצא. הוא צריך לעמוד עם אמצע המכונית פה. לא גלגל על כך עצמו. שער. כדור צריך לעבור הכל. לא, לא עבר הכל, לא שער. אני רוצה בר. במקצה הראשון, דניאל ניצח ב5 שניות, אבל במקצה הג'ימקנה שעשינו, לירן נתן פה הופעה, וניצח ב2 שניות. מה? אבל הזמן המשוקלל, הזמן המשוקלל הוא של דניאל. לכן הוא המנצח. מחיאות כפיים, מחיאות כפיים, מחיאות כפיים. נהג טוב מאוד, כנראה שהוא קצת יותר טוב ממני, אז לי יש עדיין מה ללמוד. יש לנו זוכה בסוף שבוע במלון. אני חושב שיש מישהו שמאוד ישמח או לנחם אותך או לצאת איתך לסוף שבוע. מי, זה רמי לובני? אני תעצור.
איך זה בת זוג? בתקופה הזאת של הקורונה היא לא יצאה מהבית בכלל. זה יהיה חוויה מענה לשנינו. עוד מאוד, ניצחת אותו. גם בזה ניצחת אותו, גם בזה! גם בזה ניצחת! בשמפניה נתן שם יריעה, אני בסלו מושן ראיתי את עצמי כמו אוהב אתה. שמפניה אמנם הוא סיים אותה פה, אני אמרתי לו אל תפתח אותה, קח אותה לסוף שבוע, תשמור אותה.